שנה וחצי אחרי שחזרנו מהשליחות, אנחנו מקבלים יום אחד בדואר האלקטרוני הודעה מאחת האימהות. היא מספרת שהיא זוכרת את אותו ערב שאנחנו עשינו אצלנו בבית. היו שם 60-70 ילדים יהודים שבאו לברית יצחק של הבן שלי. והיא כותבת שמאותו ערב הם התחילו להגיד קריאת שמע של המיטה. ורק אז הבנתי כמה השליחות היא עצומה, כמה כל פעילות הכי קטנה משפיעה, והכל בזכות תורה מציון. אני הכרתי מקום אחד, תורה מציון נמצאת בהמון המון קהילות. הכל בזכות המפעל הגדול הזה.